אני נמצאת בתל אביב, ברחוב בורגשוף, מקווה שאני מבטא את זה נכון, ליד קינג ג'ורג', ממש שתי דקות מדיזנגוף סנטר. בגלל, למה אני פה? בגלל המקום הזה. לא רואים. מישהו זיהה אותי, כזה מרגש. כשאני פוגשת אנשים, כשאתם מזהים אותי, אני פשוט יותר בשוק ממכם, רק שתדעו. אז למה הגעתי לפה? הגעתי למקום הזה שנקרא סובינג, קינוחים קוריאנים. זה הגיע לארץ. יש גם משהו כזה ביפן, שקוראים לזה קקיגורי. טוב, מה יש לאכול? נראה שאני אקח את הסובינג מנגו ועוגת גבינה. אוקיי. ותה אר גריי עם טפיוקה. בלי חלב? בלי חלב. למה? רוצה אותו אולי על את הפארדייז גארדן, שזה אר גריי, נעשה אותו נגיד על חלב סויה. זה ישתלב טוב? או על חלב... כן, הוא מדהים. זה אחת המנות, זה כאילו אחת השתייה הנמכרת שלה. אוקיי. הפארדייז גארדן, כאילו האירל גרי עם החלב, עם הקרם אסקרפונה ושברי עוגיות אוריה. יאללה. סבבה. אז זה על סויה או רגיל? סויה. סויה. וזה רגיל. למה, יש משהו אחר? אני יכול לעשות אותו על חלב קוקוס, טבעוני. אבל... זה ריבת חלב כאילו? לא, לא. זה ריבת חלב. זה מנגו ועוגת גבינה. רגיל. תודה. המספר שלה זה יצפצף, סבבה? זה יצפצף. תודה רבה. רואים אותי? אז שלג קוריאני, שהוא גם קינוח, יש משהו דומה לזה ביפן שקוראים לזה קקיגורי, אבל קקיגורי מכינים אותו ממש מגוש קרח, ויש מכונה שמגלחת את הקרח וכאילו, ויש לכם שבבי קרח שקצת דומה לשלג. בסגנון שונה, אבל זה ממש, איך שהכינו את זה עם המכונה, שונה לגמרי. פעם ראשונה אני תואמת את זה, קינוח הקוריאני הזה. אני לא ראיתי ביפן, אני בטוחה, אולי אני אמצא את זה איפשהו. אוקיי. הנה הקינוח שלי. אולי אני פשוט לטוס לקוריאס, כשזה רק שעתיים טיסה. ביס ראשון עם העוגת גבינה. הזמנתי מנגו עם עוגת גבינה, ואני רואה פה שקדים או קוקוס? אחד מהם, אני אגלה בקרוב. וואו, מאוד שונה מקקיגורי. זה יותר אוורירי. קקיגורי זה קצת מרגיש כמו קרח. זה מרגיש כמו שלג.
אני אקח ביס מהגלידה, הוא פינק אותי בכדור גלידה ענק. היה שם כל מיני טעמים, תותים, שוקולד מושחת כזה, ועוד טעמים שאני לא מכירה, אבל אני אוהבת מנגו. איזה טעים. בוא ניקח חתיכת מנגו, קצת שלג, והסירופ שהוא שם. זה קר. זה הסיבה שאני עושה פרצוף, זה קר. תמיד רציתם לאכול שלג כשהייתם בחרמון, או ראיתם בטלוויזיה, או ראיתם פרוזן, ולא יכולתם, עכשיו אתם יכולים. זה מעולה. זה כל כך טעים. באמת, כששמעתי על זה וראיתי את זה, הייתי בטוחה שזה יהיה טעים. למה שזה לא יהיה טעים? זה נראה טעים? זה טעים. טעמתי עכשיו רק את השלג, רק את הקרח, רק את הברד. זה טעים. אפילו רק לאכול אותו ככה, בלי כלום. תראות אותי, זוללת. שורים את כל השלג נדבק למנגו. ביס גדול, חבר'ה, יתום. יש המון אנשים. לפני זה היה ריק, בואו פתאום מלא אנשים. שמעתי על המקום הזה בזכותכם. אתם כתבתם לי באינסטגרם. נכון. יש לי אינסטגרם וטיק טוק ודיסקורד ושרת מיינקראפט. גם חנות, אולי תמצאו שם משהו נחמד. אז כל הכישורים בתיבת המידע. ותירשמו לערוץ ותכריחו את החברים שלכם להירשם על הערוץ. יאללה. קוריאה ויפן משתלטת על ישראל. יש יותר טיסות ליפן וקוריאה. יש יותר מאכלים יפנים פה בישראל. כי שנה שעברה זה לא היה קיים. ולכו, תנסו את זה, זה מעולה. הבחור שעובד פה אמר לי שזה לבן אדם אחד. אני אישית הייתי מתחלקת עם רוב. כי אנחנו אוהבים להתחלק ביחד. עם מי הייתם מתחלקים? תגיבו לפה למטה. וואי, זה כזה טעים. מעולה. כמו כל ברד טוב, זה מקפיא לך את כל הפרצוף. כולו. את כולו. שיניים, ראש, גרון. וואי, איזה מחליק פה לגרון, לבטן, והכל קרר. זה מעולה לאכול את זה ביום קר. לא, טעות שלי. זה מעולה לאכול את זה ביום חם. למישהו המנה שלה מוכנה? זה היה השאלה, שכחת להחזיר לו. סליחה, שכחתי להחזיר לו. המנה שלי מוכנה מזמן. באמת, באתי בחורף לארץ. ציפיתי שיהיה טיפה קרר, לפחות שאני אלבש ז'קט. אני כרגע מולי רואה מישהו על קורקינט חשמלי, עם מכנס קצר. עדיין אפשר לאכול פה קינוח מעולה בארץ. וואו, עגות גבינה מעולם. עם השלג. בואו ניקח ביס גדול מהגות גבינה והשלג. נראה לי רון עורך את הסרטון ופשוט זולל ריר. יש גם גרסה טבעונית, ואתם יכולים גם לבנות בעצמכם את המנה. אני אישית אוהבת מנגו ועוגות גבינה, אז הלכתי על זה. טפיוקה ישראלית. וואה, זה טעים. זה אני אקח לדרך. הטפיוקה ממולה, ממש קווישית כזאת. זה טפיוקה. זה הבאבלס האלה, בבלטי, אני לא יודעת איך אתם קוראים לזה בארץ, אבל במקום אחר בעולם קוראים לזה גם טפיוקה. זה תה שהוא מצא נראה לי בטייוואן. עשיתי טעות, שכחתי לצלם את זה לאינסטגרם לפני שאני אוכלת את זה. אז לפני שאני באתי לארץ, עצרתי בקוריאה, יש לי עצירה ולחכות שם איזה 3 שעות. זה היה יותר נכון 2 שעות. אז מלא משקאות כאלה ראיתי, מלא מלא מלא. אם אתם באמת תרצו שאני אחזור חזרה לצלם על משקאות טפיוקה קוריאניות, תגיבו לפה למטה ואני אעשה. כי באמת ראיתי מלא פרסומות וגם דוכנים, לא דוכנים, מסעדות כזה של המשקאות האלה. תנסו את סובינג, זה בתל אביב. תודה שצפיתם. ביי!